בוקר טוב אופיר, אני שמחה לראיין אותך. היי, בוקר טוב לכולם, שמי אופיר בנימין, אני ומשפחתי מקיבוץ ניר בצפון, אנחנו זוג עם שלושה ילדים, אשתי יעל ודולב בן 5, ינאי בן 3 ותינוק קטן שנולד חודש לפני המלחמה, רותם. זהו, אז אנחנו, אני מרצה במכללה, אשתי מורה, מורת שילוב בבית ספר מצודות ובבית ספר הר וגיא. אנחנו 3 שנים בקיבוץ ניר, קנינו בית לא מזמן, ומאוד מאוד מרוצים ומאוד אוהבים. אז כן, אז בשביל לאוקטובר, כמו הרבה אחרים, אני מתעורר מוקדם, 6:30, בדרך כלל אני קם בשעות האלה. חשבתי לעשות ריצה בבוקר, אבל בסוף לא עשיתי. פותח טלוויזיה ורואה מחזה מאוד מוזר של רכב טנדר לבן עם מחבלים יורים בסדרות. לא כל כך מבין מה קורה, חושב שזה אירוע נקודתי שאוטוטו הצבא השתלט עליו, ומקבל הודעה מעדי ג'רסי, שהיא רכזת התרבות בקיבוץ, על זה ששכחנו כמה פריטים של הילדים במסיבה שהייתה ערב לפני, הייתה מסיבה של חגיגות סניר אם אני לא טועה, ובעצם באנו למסיבה, נורא נהננו, ובבוקר באתי אליה ואמרתי לה, תקשיבי, את שמעת החדשות, ראית מה קרה? אז היא אמרה לי, כן, אבל זה בטח משהו שיעבור ככה בקרוב. לא היינו יותר מדי בתוך העניינים האלו של המלחמה או של האירוע, ולקחתי את הדברים שלי מהמועדון וחזרתי הביתה. ואז שוב פעם פותח את החדשות, ורואה שזה כבר ממש נהיה הרבה יותר עוצמתי וקשה, ומבינים שיש פה אירוע גדול, ומתחילים וואטסאפים בין חברי הקיבוץ, בין החברים, ויותר מזה, אנחנו תכננו ביום הזה לעשות יום הולדת לבן שלי דולב, יום הולדת 5, היה לו יום הולדת ב-27.9, אז ככה בשבת הזאת דחינו את היום הולדת, לעשות את זה בשבת, יחד עם דניאלה ויחד עם מיכאל, ולא ידענו מה לעשות, כי בהתחלה חשבנו אולי לקיים עדיין את המסיבה, כי הילד מאוד רצה, כבר קנינו את כל המתנות, את כל השוקולדים, הממתקים, והתחלנו לגלגל את זה, וראינו שזה לא הולך לקרות, האנשים לא היו במצב רוח, ובסוף בצהריים, אחר הצהריים, הגענו לחיה, ונפגשנו אצלה בבית, ועשינו ממש יום הולדת צנועה רק עם דולב ומיכאל, שזה הבן של חיה ואנדרי, ופשוט שמחנו קצת ככה ברגע הזה הקטן של האושר שהילדים יכלו לחגוג, והבנו שזהו, שכבר יש פה אירוע גדול. ישנו את הלילה של השביעי בבית, זאת אומרת לא התפננו כבר בשביעי, אלא חיכינו לשמיני, ובשמיני אני זוכר שלי הייתה מחויבות לסטודנט שלי, סטודנט זר מצ'כיה, שהגיע בקיץ לתל חי לעשות עבודת מחקר אצלי במעבדה, והוא נקלע בדיוק ליום הזה של השביעי לאוקטובר, והוא היה צריך לצאת כמה שיותר מהר, הוא הרגיש גם המון לחץ. הכרטיס טיסה שלו היה לשמיני לאוקטובר, אז הבאתי אותו כמה שיותר מהר לתחנת אוטובוס בקריית שמונה. כבר ראינו חיילים בדרך, ראינו ג'יפים, ראינו שיש התארגנות, שמענו גם בומים ברקע, והבאתי אותו כמה שיותר מהר לאוטובוס, וידיתי שהאוטובוס נוסע לתל אביב, משם הוא לקח אחר כך אוטובוס המשך לשדה התעופה, והוא הצליח להגיע לטיסה וחזר בשלום לפראג, לצ'כיה, ובשבילי זה היה נורא חשוב שהוא לא ייתקע בישראל במצב שאנחנו לא יודעים מה קורה. מבחינתנו, אנחנו כבר קיבלנו מסרים מהקיבוץ שצריך לעזוב, והיה לנו כבר בתאריכים האלו שבין השמיני לעשירי לעשירי, חופשה מוזמנת מראש בקיבוץ האון, בבית הנופש דריה, או כפר הנופש דריה, ונסענו להאון, לקחנו איתנו לא הרבה דברים, קצת בגדים, קצת צעצועים, ואמרנו, טוב, זה יומיים שלושה ונחזור הביתה. אז נסענו להאון, היינו שם כמה ימים, הכל היה ריק שם לגמרי, היה תחושה מאוד מוזרה של לא בעצם חופשה כמו שרגילים עם עוד אנשים, החוף היה ריק לגמרי, היינו בין האורחים היחידים, הם נתנו לנו את החדר הכי טוב, יכלנו לבקש איזה חדר שאנחנו רוצים, ובסך הכל נהננו, היה לנו יומיים כאלו של להקל גם את כל המצב, את כל מה שקורה בחדשות, אבל בסביבה שהיא שקטה, שהיא חופשה, הילדים לא הרגישו שום דבר מהלחימה, ובעצם ביום שלישי,
שזה כבר, אני חושב, העשירי לחודש, חזרנו לסניר להתארגנות הרבה יותר גדולה, מילינו את האוטו, ונסענו לשלוחות, שזה בעצם מקום בעמק בית שאן, ששם ההורים של נורית גמליאל גרים, ונורית היא חברה, והזמינה אותנו, וישנו באיזה בית הערכה מאוד צנוע, שלושה ימים ישנו שם בשלוחות, נורא נהננו מהאזור, שוב פעם עמק המעיינות, האסי, טיילנו באזור, ואני חושב שזה היה דרך טובה להתמודד עם המצב במקום שהוא לא מלחיץ, לא בצפון של סניר, אלא בקצת יותר דרומה, ומאוד נהננו שם. ואז כבר יעל הבינה שכבר המצב הוא שאנחנו צריכים למצוא מקום קבוע, להיות בו, ולא יכולים להישאר עוד בשלוחות, שזה חדר צנוע, קטן, והחלטנו שאנחנו ממשיכים הלאה לכפר חרוב. כן, אז הגענו לכפר חרוב, אוקטובר, נובמבר, היינו שם בכפר חרוב, חודשיים של חיים בתוך בקתה קטנה, מאוד יפה, על קו המצוק שרואה את כל הכנרת, אנשים נהדרים, אני חייב לציין את חגית, מנהלת המצפה שפשוט קיבלה אותנו באהבה גדולה ובחיבוק חם. הקמנו שם קהילה של אנשים שהגיעו מקיבוצים שונים וגם מקריית שמונה, ובנינו פשוט קהילה שגם עושה דברים ביחד, אוכלת ביחד, תרבות ביחד, וכל הילדים משחקים ביחד, וגם הקמנו גן קטן של אותם מפונים שהגיעו למצפה השלום, ובגן הזה שני הילדים שלי, גם דולב וגם ינאי, היו בפנים ונורא התחברו לילדים שהם חלקם לא הכירו, והתחברו ביחד ושיחקו, וכל המרחב הזה הוא מרחב שהם יכלו להיות שם באופניים והתרוצצו, ויש שם חדר אוכל בכפר חרוב, אז את הצהריים אכלנו בחדר אוכל וארוחת ערב במסעדה במצפה השלום, נהדר. עד שהגיע המצב שאנחנו כבר לא יכולים יותר לחיות חמש נפשות בתוך בקתה קטנה, צפופה. אני בקושי יכול לעבוד, כי אין לי את המרחב שלי לעבודה. ספר לי רגע מה המקצוע שלך. אני מרצה. באיזה תחום? בתחום המזון, במדעי המזון, בתל חי, מרצה וחוקר. כאשר החודש הראשון, הייתי אומר, הכל מושבת. אף אחד לא דיבר על עבודה, ואנשים, כמעט ולא עשיתי עבודה. הכל היה בשוק של מה שקרה. אבל אחר כך עשיתי קצת הרצאות לקהילה, נתתי הרצאות לקהילה, אז הלכתי למקלט. ליד, ששם היה לי שקט, חיברתי את האוזניות ונתתי הרצאה, וגם הלכתי לספרייה בכפר חרוב כדי שיהיה לי 3 שעות של שקט ביום שאני יכול לעבוד, כי בתוך הבקתה עם התינוק ואשתי והילדים לא יכלתי. לפעמים קמתי מאוחר, כאילו קמתי מוקדם בבוקר או נשארתי מאוחר בלילה כדי עוד קצת לעבוד. הקליטת אינטרנט לא הייתה טובה שם, אבל זה צרות קטנות לעומת דברים אחרים שקורים בארץ כמובן, אבל זה מה שהיה לנו, והחלטנו משם להמשיך לנדוד ועברנו לתל אביב. מצאנו דירה בחברה של Airbnb שבעצם מזכירה דירות. אנחנו לא מקבלים את המענק אכלוס, אבל מקבלים דירה ללא תשלום, בעצם בחינם, באמצע תל אביב, דירה מקסימה, 3 חדרי שינה ברחוב פינסקר ליד דיזינגוף סנטר, ושם אנחנו חיים במשך חודשיים, דצמבר, 3 חודשים, סליחה, דצמבר, ינואר, פברואר, בתל אביב, בבועה תל אביב, כשהחיים שם ממשיכים כמעט כרגיל, והולכים הרבה לבתי קפה, יוצאים, נהנים. אני פוגש הרבה אנשים מהקולגות שלי בתחום הפוד-טק, שככה יש לי הרבה יותר נוחות לפגוש אותם בתל אביב, ויושב ומדבר איתם. יש לי חדר משלי, אני יכול לעבוד, התפוקה הרבה יותר גדולה. אני מתחיל ללמד בזום, תל חי כולה סגורה, אז אי אפשר יותר לעבוד פרונטלי, אני לא יכול להרצות פרונטלית, אז אני בעצם מלמד בזום מול הסטודנטים, 2 קורסים בימי שלישי, וככה אני מעביר לי את הזמן, ואני גם הולך לאיזשהו מרכז שתל אביב הקימה לצעירים, לאנשים שעובדים, במרחבי תעסוקה, ששם אני בעצם מביא את המחשב שלי על האופניים, רוכב, מגיע למרכז הזה ונותן שם את ההרצאות, או עובד על אימיילים ועל דוחות, וככה אני עובד. כשאשתי היא מורה, היא לוקחת אוטובוס מהמלונות של חוף הים של תל אביב ונוסעת לסינימה סיטי, כי שם יש בית ספר למפונים של ילדי קריית שמונה, אבל גם ילדים ממקומות אחרים, והיא מלמדת אותם ויושבת איתם ועוזרת להם עד הצהריים, חוזרת,
התינוק, המשפחה מתגייסת, ההורים שלי, ההורים של אשתי, אחותה של אשתי, באים להיות איתנו כדי לעזור לנו בעיקר עם התינוק, והילדים נכנסים לגן של עירייה. גן, זה בעצם מעבר מאותו גן שהם היו בכפר חרוב לגן עירייה, שם הם לא מסתגלים כל כך בקלות, קשה להם, הרבה בכי, הרבה עצב, הם מרגישים שזה קשה להם, שני גננות על 30 ומשהו ילדים, סגנון אחר של גן, בלי חצר כל כך, בלי מרחב להתרוצץ, וזה היה מה שגרם לנו בסוף להחליט לא להישאר יותר בתל אביב, כי הילדים היה להם מאוד קשה להסתגל ולהיות שם, למרות שהזמינו אותם ילדים אחרים לשחק אצלהם בבית, באנו לבקר אותם, אנחנו גם הזמנו ילדים אחרים, והיה לדולב, הילד הבכור, חבר מסדרות שגר קומה מתחת, אז הם תמיד שיחקו ביחד, הלכנו לחוגי כדורגל ביחד, והיינו הרבה בים, אז כן, ניסינו ליהנות מתל אביב כמה שאפשר, והעיר הזאת נתן לנו המון בילויים והרבה פעילויות תרבות, גם ללא עלות. כל הנסיעות באוטובוסים היו חינם בגלל הרב-קו שקיבלנו חינם כמפונים, אז ניצלנו את כל הדברים האלו ובאמת בצורה טובה, אבל לילדים היה קושי בגנים, ולכן החלטנו בסוף פברואר לעזוב ולחזור צפונה. אותי זה מאוד שמח, אני מאוד אוהב את הצפון ואת המרחבים, לראות את החרמון עוד לבן וירוק וכל הטבע המדהים הזה שיש פה, ומצאנו לנו את הבית שעכשיו אנחנו נמצאים בו בראש פינה, בית שהוא גם סוג של Airbnb לווילת נופש כזאת, ואנחנו גרים פה כבר חודש בראש פינה, מאוד נהנים, כשהילדים נמצאים באיילת השחר. איילת השחר זה מלון שבו קהילת קיבוץ ניר פונתה אליו, ואנחנו נמצאים שם עם הגנים כי רצינו גם להיות קרובים לקהילה. הילדים יותר קל להם להכיר את הגן ככה כי הם מכירים את הילדים, וחלק מהגננות הם גם מכירים, ובעצם הם כבר חודש נמצאים שם באווירה מאוד טובה ובהסתגלות מאוד טובה, ולכן אנחנו גם חושבים להישאר פה ולא לנדוד יותר, וזה כרגע המצב שלנו. אז כמו שאמרתי, אני מלמד בזום ואיכשהו מסתגל למצב. המעבדת המחקר שלי פזורה עכשיו בשלוש מקומות, בראש העין, בטכניון ובאגמון החולה. יש לי עובדים וסטודנטים שמפוזרים, ואני נוסע בין המקומות לראות מה קורה איתם, עושה איתם זומים, ומאוד מאוד משתדל להצליח לשמר את המחקר שאנחנו עושים ולקדם אותו. כאשר גם איבדתי אנשים, גם מנהלת המעבדה שלי החליטה להפסיק לעבוד בחקרית יותר, כי זה קשה לה, הנסיעות מגזית עד לטכניון, גזית זה שם היא גרה כרגע, עד הטכניון היה לה קשה מאוד, אז בעצם היא החליטה להפסיק, והיא עושה רק עבודה משרדית, ועוד בן אדם שהייתי צריך להביא מהודו, פוסט דוקטורנט, החליט לא להגיע לארץ בגלל המצב, בגלל כל המתיחות שיש בישראל, החליט לא להגיע. אז יש מחיר כמובן למצב, אבל עם כל זה אנחנו מנסים לקדם מה שאפשר כדי לשמור את המחקר פעיל ולקדם את אל חי, וכולי תקווה שבסתיו הקרוב, בשנת הלימודים הקרובה, אנחנו נוכל לחזור ללמד בתל חי. תודה רבה לך אופיר, ועם תקווה לעתיד טוב יותר, אני מסיימת את הרעיון.